חזרנו הישר אל מייקל ג'קסון, גדול יותר אפילו מאלוויס, זו התחושה שמלווה את השידורים הבלתי פוסקים מרחבי העולם שמסקרים את מותו של מייקל ג'קסון. מיליוני מעריציו מתכנסים באלפי טקסים ספונטניים כדי להתאבל, אבל גם כדי לרקוד. הנה כתבתו של חיים אתגר. God blessed us with a talented man who brought joy through his music and his songwriting. That means they leave a big hole, you know? Like... It's very difficult for me, for all around the world. There's a place in your heart, and I know that it is love. האיש שסיים את חייו דחוי ומוקצה, זכה היום שוב להיות מלך הפופ. He was such a good friend, he was such a good man. You know, he's a lovely, lovely man and a genius. He changed show business. מלוס אנג'לס ועד ביירות. We commemorate Michael Jackson here today because he's a great singer, he's the king of pop. ובכל רחבי הגלובוס הזילו דמעה ונזכרו ברגעים היפים של מייקל. בניו יורק מול מועדון האפולו. במרכז לונדון. ואפילו בבית כלא בפיליפינים. רקדו ושרו ג'קסון. לא מאקלים. זה פשוט לא זה. לא יכול להיות. זה עדיין מאמיתי. אנחנו מבחינתנו טסים חודש לבוא לראות אותו בהופעה. גם אצלנו מעריצים ומכרים, מרכינים ראש. איש מקצוע מהגדולים שנולדו, עם כל הסיפורים וכל האגדות, בסוף התרומה שלו למוזיקה היא מהגדולות שנעשו בעולם. השערוריות, האשמות והשנים האחרונות והלא מוצלחות של ג'קסון נדחקו הצידה. מסתבר שגם בעולם הציני שלנו עדיין מצליחים לעשות כבוד לאחד הפרפורמרים הגדולים של המאה ה-20. חיים אתגר איתנו באולפן עכשיו. חיים, קודם דיווחנו על קרב הירושה כבר, אבל האיש בעצם שקוע בחובות ענק. זהו, זה אחד מהסיפורים הכי מעניינים בעצם. הוא יצא למסע ההופעות האדיר הזה בלונדון שנמכר מראש, ועכשיו יש כמעט מיליון איש שאומרים את הכסף, את הכרטיסים שמתחילים לשאול את השאלות האלה. הוא יצא למפע הזה כי נגמר לו הכסף. האיש היה בחובות, הוציא יותר משהוא הכניס. מדובר על חובות באזור $300 מיליון. המופע הזה היה אמור לאזן אותו. אז בעצם רבים אולי על הזכות על השירים הקטלוגיים שלו, על כל מיני דברים שיש לו זכויות עליהם, אבל לדעתי הנושים, זה אחד מהנושאים שעולים לסדר. הם פשוט ייקחו את הכל ולא יישאר שום דבר ממייקל ג'קסון, חוץ מהשם. השם מייקל ג'קסון, שגם יהיה שווה כסף, בטח יהיה טישרטים, מסעדות, זה בעתיד. אז זהו, אז על מה רבים? על נברלנד, על מה רבים בדיוק? נברלנד עומדת להתפוגג, כנראה. ההכנסות שלו שאינם עומדות להתפוגג. האיש שלפני שהוא הגיע ללונדון גר בלס וגאס, במקום מרוחק וקטן, שם, דרך אגב, הוא רצה להופיע בלס וגאס, אף אחד לא הרים אותו מההשפטות שהוא נמצא בו. באמת, תראי, המוות הזה הוא עצוב מאוד מצד אחד. מצד שני, האיש הזה היה בשפל הנמוך ביותר שאפשר להיות, ואולי המוות הזה באיזשהו מקום עשה חסד לשם. שם הגדול מייקל ג'קסון. חיים אתגר, תודה רבה לך. כן, כן. אנחנו עכשיו מרחיקים לאיראן, נשיא...